ישנים במערה כבר שבוע, יש מזרון לכל אחד, מיקה הביאה לבובות, נורי כבר נרדם לבד, היום תפסה אותי אזעקה בבוקר, בזמן שזרקתי לסל, עם אלון ואמיר בסדר, אני על הסל, המזגן הסוחר ואני סוחר בקושי, כל בוקר לוקח כדור, קנינו בית עם משכנתה, איתך למות, נפל ליד סלאביק, שני בניינים ברמת גן, וסעדיה נפל על הגג של הבניין, אומרים שפה בטוח מביאים אנשים מהמרכז, לפני שנה ירו על הש"ג, יש פה במקלט, המזגן הסוחר ואני סוחר בקושי, כל בוקר לוקח כדור, קנינו בית עם משכנתה,